יקירתי, לשאלתך אינני מיואש. לא רק זאת, אלא אני אף לפעמים אופטימי שדברים משתנים לחיוב, למרות שברמה הכללית המצב הוא כפי שתיארתי, קודר. בכלא וברמה האישית וביומיום ולמשך השעות והשנים יש את כל הסיבות להיות מיואש. ואם אין לך אורך נשימה של נמלה, הברירה היא לגדל אור של פיל או להתאבד. אני בחרתי להיות נמלה. וכמו שכתבתי לך, בחרתי באסירים הקיצוניים ביותר מקרב האסלאמים וגם אחרים, ובמיוחד הצעירים שבהם, כאלה שיש להם רצון להבין וכאלה שלא גידלו אור של פיל, ומעמיד אותם בפני שאלות, דילמות. יום אחד חברי לתא אומר לי, תגיד לי, לא התייאשת מלומר לסוהר ההוא בוקר טוב כל יום שהוא פותח את הדלת התא ולא טורח לענות לך? מה, אין לך כבוד עצמי? מספיק, אל תגיד לו בוקר טוב וזהו. באותו רגע לא היה לי הרבה מה לומר לחברי, אבל אני לא התייאשתי ולא הפסקתי לומר לסוהר בוקר טוב, כי לא התייאשתי להיות בן אדם. ואני אדם ולא מתייאש, כי כל בוקר טוב הוא תזכורת לסוהר שאני בן אדם, וכל בוקר טוב היא מזכירה לי שהוא בן אדם. וזה שהוא לא עונה לי, כי עדיין מפחד לזכור זאת, ואם אני מפסיק את הבוקר טוב שלי, משמע שהפחד שלו מנצח, והופך אותי למשהו אחר. אני לא אתן לכלא לשנות אותי או לשלוט בי. אני סובייקט שיש לו כוח רצון ותודעה. לא אתן להפוך אותי לאובייקט. זהו כבודי העצמי, להיות בעל רצון חופשי בכלא. המראה הזו שאני מציף כל בוקר לסוהר, היא תשנה אותו, והיא משנה. ברכות לכל החברים והמשפחה. אני מקווה שבעוד זמן לא רב, אוכל להצטרף אליכם לתואר השלישי באוניברסיטת תל אביב. אני אמשיך לכתוב. ברכות חמות.